בחיפה מתיילת לואי. לעת ערב, ליל, כל חשוך אורותיה של חיפה, נמל חיפה. בואו נראה את הדברים. אנחנו פה בחלק העליון של סתירות הציונות, מעלה הנשיא. איך אוהב נוף, שבר מדבר בעד עצמו והוא שולט פה על כל האזור. כל האזור זה אומר חיפה למטה, פה אני רואה את קירת הממשלה, מגדל הטיל, מגורות דגון, חיל הים, התחלה של נמל חיפה, האורות הכתומים יותר נמל חיפה, מספנות החדשות יותר למעלה, הקריות, ובואכה לכיוון אקו, נהריה, ובקצי, בקצי, רואים את ראש הנקרה. הסיורים בחיפה, גם סיורי ערב, גם ליל, חג החגים, קריסמס, גופים, מוסדות, הייטק, גיבושים, ימי הולדת, בכיף כיף. אם זה מושבה גרמנית, זה ואדי ניסנס, באמצע סנט לוקאס, חוב הפרסים, רחובות פחות ידועים, רחובות ומקסימים, יפים ומיוחדים. אפשר את הכרמל הצרפתי, סטלה מאריס, אפשר... אם עשו הליכה, כיוון מערת אליהו הנביא, סיור באוהאוס, ריכרד קאופמן בבת גלים, גם משהו סופר מיוחד, ואדי סליב, כיכר פייסל והעיר התחתית שם, משופצת ומשומרת. אפשר מוזיאונים, אפשר גנים, סיורי גנים, והם רבים יפים וטובים. אורסולה למשל, מלבין, אחד הדברים היפים והמיוחדים, אבל יש כל כך הרבה, גם תצפיות וגם סיפורי גנים. סיורי טבע בתוך חיפה, נחלות הם נחל שיח ואחרים מסביב לחיפה, הכרמל בכלל, אז סיורים יפי נחמיאס בחיפה, בכרמל, בסוגריים כל ארץ ישראל, אבל התמקצע מאוד. אז יפי נחמיאס זה גוגל.